טוב, היום אני אעשה מדריך בעברית איך להוריד לבחור הזה את הראש, ככה שיהיה מדריכים גם בעברית מי שצריך, יהיה יותר קל, יותר טוב. דבר ראשון, מה שאתם צריכים לעשות זה ללחוץ על C. אחרי שלחצתם על C, על האנקל, על הקרסול שלו, תעבירו למצב Extending, על שתיהם. תנו לחיצה אחת. אחרי זה, תעשו על הפיקס האלה, תעבירו אותם למצב Contracting, את שתיהם. אחרי שהעברתם אותם, על הידיים תלחצו כדי שיהיו יותר שטוחים, זה הגרב, ותיתנו עוד שתי לחיצות. עכשיו אחרי שנתתם את השתי לחיצות, תפסתם לו את הראש. עכשיו מה שאתם עושים פה, זה את ההיפס, מעבירים למצב קונטרקטינג, את שתיהם, ונותנים עוד שתי לחיצות. עכשיו, את הברכיים, אתם מעבירים למצב קונטרקטינג, ואת הכתפיים אתם מנמיכים, אתם עושים lowering. נותנים עוד לחיצה. עכשיו הגעתם למצב כזה. עכשיו עוד לא תלשתם לו את הראש. כדי לתלוש לו את הראש, לכו לברכיים, תעבירו אותם ל-extending. ועוד לחיצה, והורדנו לו את הראש. אז ככה זה אמור להיות, זה לא כל כך קשה. זה ממש תוך כמה דקות אתם כבר תקלטו לבד איך לעשות. מקווה שעזרתי לכם. ביי.